שלום לכם ערוץ 20 משאל עם, אנחנו עם העם ולא עם הסוקרים של העם, אלא עם האנשים, עם העם, בואו נשמע את קולו, לא צריך פרשנים כל הזמן. נסענו רחוק והגענו עד לקניון די סיטי במלא אדומים, אנחנו שמחים להיות כאן לשאול את האנשים, מה ההבדל? האם הם התבלבלו או יודעים או לא מבולבלים? אני מבולבל, אבל אולי הם יודעים. מה ההבדל בין תו ירוק לתו סגול לתו שמח? מה כל אחד אומר? כי כל התווים התבלבלו לי בראש. אז באנו כאן למלא אדומים לעשות סדר ולראות מי באמת יודע מה ההבדל ומה זה תו ירוק ומה זה תו סגול. קיצור, בוא נעשה סדר. עכשיו מתחילים משאל עם קדימה. שלום לך יקרי, אנחנו איתנו שלום, אנחנו עם העם ולא עם הפרשנים של העם, הנה העם איתנו מדבר. מה שמך? אביעד כהן. אביעד, אתה בירושלים? אני מירושלים. תקשיב אביעד, אני מבולבל, תסביר לי מה יותר טוב, תו ירוק, תו סגול או תו שמח? תו שמח, תמיד הכי טוב. מה זה תו שמח? שתמיד להיות בשמחה. לא, לא, עכשיו זה, מה זה אומר בקטע הקורונה? מבחינת הקורונה תו ירוק זה הכי טוב, כמו שאומרים. מה זה תו ירוק? מסכות, לשמור, להיזהר. אז מה זה תו סגול? תו סגול זה, אתה יודע, זה כמו נגיד בחוץ, שפחות צריך, שפחות צריך לשים מסכות, פחות כאלה דברים. תו סגול זה לא מסכות, ותו ירוק זה עם מסכות? תו ירוק זה חייב, כאילו יש תו ירוק, כאילו יש לך, אתה חייב לשים מסכות. ותו סגול לא חייב? תו סגול, תלוי איזה אזורים, זה אזור כאילו פחות. במקום סגול מותר? כן, מקום סגור כאילו חייב לשים. סגול צריך לשים במקום סגור. ובתו שמח לא צריך? תו שמח, תהיה שמח כמו שאומרים. מה זה תו שמח? מה זה תו? אני לא יודע. אתה יודע שבולמות משמחה יש תו שמח. זהו, זה מעל 100 אנשים צריך לשים מסכה. בתו ירוק מעל כמה אנשים? מעל... תו ירוק? מעל... כל פעם זה משהו אחר, אבל עכשיו אני לא יודע מה... רגע, זה בתו סגול צריך... קשור לאנשים... כמה אנשים בתו סגול? מעל 100 אנשים כאילו חייב לשים מסכות. במקום סגור כאילו. בתו סגול? כן. בתו ירוק כמה מעל? זה אותו דבר, לא? אז מה ההבדל? שזה כאילו מקום פתוח וזה מקום סגור, כאילו, על זה... תו ירוק זה בפנים, ותו סגול זה בחוץ. בדיוק. ותו שמח זה אולמות. כן. אז ההבדל של תו ירוק, אנחנו עושים את כאילו, תו ירוק זה בתוך אולמות הקולנוע, או תיאטרון, תו סגול בחוץ, ותו שמח בתוך אולם שמחות. כן. וזה הכל, זה כל ההבדלים ביניהם? כן. אז סתם קוראים את השמות בחוץ, היו קוראים תו בחוץ, תו בפנים, תו באולמות שמחה. עשו ככה, לא יודע, תו ירוק שאני... אבל אין הבדל. יש הבדל אם זה מקום סגור או לא סגור. אז הסגור זה לפי הסגור. כן. אז למה סגול? שגידו תו סגור, למה תו סגול? המדינה החליטה, אני איפה יודע. אתה בטוח במה שאומרת לי? כן. אני אעביר את זה הלאה, שאני לא... אעביר, מה יכול להיות? אני מבולבל, אני כבר לא יודע איפה ירוק, סגול. אני גם מבולבל, אתה רואה היום שם מסכה, אני לא שם מסכה. לא, אבל לא הבנתי מה זה ירוק, מה זה סגול, מה זה שמח. אני הייתי עצוב מכל זה. תמיד תהיה שמח, זה הכי חשוב, אחלה עוד. אני לוקח תו שמח. כן, מה שמך? דניאל. דניאל, אתה חייב לעזור לי. בבקשה, נשמע. מה ההבדל בין תו סגול לתו ירוק? לפי דעתי, תו סגול זה לעסקים, ככה אני חושב, ותו ירוק זה לכל אנשים שזכאים לתו ירוק, שהתחסנו פעמיים. לא, זה דרכון ירוק. לא, לא. זה תו ירוק. לא, זה תו ירוק. אני חושב שזה תו ירוק. אז רגע שנייה, אז מה זה תו שמח? תו שמח זה היה בהתחלה, ניסו את זה לרואים. מחקו את זה? מחות. הם כל פעם משנים תווים. אז אין תו שמח יותר? לפי דעתי, תו השמח זה לכל פעם יש בלב תו שמח. לא, לא, עכשיו בזה אין תו שמח. אין תו שמח, לא מכיר. אז תו ירוק, אתה אומר, זה... תו ירוק זה לאנשים שהתחסנו, שיש אנשים אישור מחלים, ותו סגול, לפי דעתי, זה לעסקים שהם צריכים להתנהל לפי תו סגול, מסכות, מרחק, כל מה שצריך. תו ירוק זה לא מסכות מרחק? זה לעסקים וזה לפי דעתי לאנשים פרטיים. אז כאילו זה כל ההבדל זה שזה כאילו כמו חברה בעם וזה חברה פרטית. לא בדיוק ככה. זאת אומרת, תו ירוק אתה אומר, זה כאילו הפרטי, כל אנשים עם מסכות וזה. כן, לרוב. זה אותו דבר רק לעסקים. בדיוק. זה בעם וזה לא בלי בעם. בדיוק. זה קצת מבלבל, אבל צריך להיכנס לעומק שלו. מה אתה מעדיף, תו סגול או תו ירוק? אני מעדיף, אגיד לך את האמת, תו ירוק, לעשות אותו כמו שצריך, ותו סגול, מי שצריך לבצע אותו, עסקים וזה, שיעמדו בזה. אתה איש עסקים? אני לא איש עסקים. אתה תו ירוק? לי יש תו ירוק. מישהו איש עסקים, הוא כאילו מעדיף תו סגול? כי זה עסקים. מי שיש עסקים, לפי דעתי, לא מעדיף שום תו. שלא יהיה לו שום בעיה. אבל מי שעסקים הוא תו סגול, הוא לא תו ירוק. לא, איש עסקים, יש להם תו סגול, לפי דעתי, אבל אני בטוח שאנשי עסקים המעדיפים שיהיה פחות הגבלות, ייכנסו יותר קונים, יותר אנשים. אז מה התו העדיף? לא הבנתי. לי עדיף תו ירוק. למה?
אני קודם כל, אם אני נמצא ליד מאומת, אני לא צריך להיות בבידוד. אני יכול להיכנס... בתו סגול צריך בבידוד? למסעדות. בתו סגול זה בידוד? תו סגול זה רק לעסקים. אני מכיר תו ירוק. לי זה מה שיש לי בפלאפון, זה מה ששלחו לי אחרי שהתחסנתי, זה מה שאני מכיר. תו סגול זה מהטלוויזיה. תו שמח ירד כבר מהסיפור. תו שמח יש לי בלב, לא צריך, ירד מהסיפור. טוב, אני מעביר את זה הלאה. אני מעביר את זה הלאה. תעביר. תודה, צדיק. דיברת יפה. אתה הראשון שהסברת את זה, כי אתה... לא, ככה אני חושב, נשמע, ככה אני מבין. אוקיי, אנשים לא מסבירים לי. אתה עצוב, אמרו לי, מישהו חבר. לא, עכשיו, אל תעשה צחוק, אל תעשה צחוק, זה רציני, אתה עושה צחוק בדבר רציני. לא, לא, זה... אבל עצוב, למה אתה סתם אומר? יש פה, אנשים לא יודעים, אתה צוחק, אנשים לא מבינים, התבלבלו, סגול, ירוק, אתה פה עושה צחוק, זה לא רציני. לא, לא, חס וחלילה, אני אף פעם לא עושה צחוק. אנשים פה מתים, תשמע. דבר מאוד רציני. אנשים לא מבינים, בין ירוק לסגול לשמח. אז שיקראו קצת, תיכנסו לאתר של משרד הבריאות. שאתה יודע, אתה אמרת זה מאוד יפה. אני לא יודע אם זה נכון במאה אחוז. אמרת ירוק זה כאילו עצמאי פרטי שכיר, וסגול זה הכל הבעם והעמותות רשומות. ככה אני מבין, אם זה משהו אחר, אז אני אקרא את הנושא שוב ואני... צריך לעבוד על זה, טוב, אני אעביר את זה הלאה, תודה רבה. אמרת יפה. כל הכבוד שבאתם. שלום, מה שלומך? שלום, בסדר. מה שמך? מישל. מישל, my name is Oded, nice to meet you. Nice to meet you. את מדברת עברית? קצת, אני מנסה. את יודעת מה ההבדל בין תו ירוק לתו סגול? כן. אז תסבירי לי. תו ירוק זה אנשים שהם חיסון, יש להם חיסון, או היה להם קורונה ויש להם סרולוגיה, או ימין המקומות. ומה זה תו סגול? סגול שזה... אתה היית, עשית את ה... the 24-hour test, and it showed that you don't have corona. But the places, no, אין לי מושג. סגול זה הבדיקה, והירוק זה ה... לא, סגול, actually, no, אני לא מבינה. יש מקומות שזה סגול, אבל אני לא מבינה מה זה אומר. מה זה תו שמח? זה תו שמח, באמת, לאירועים. מה את מעדיפה, את הסגול או את הירוק? אני מעדיפה ש... אין קורונה. אבל עכשיו שיש קורונה, מה אומרת, תו ירוק או תו סגול? לא משנה, כי אני לא מבינה. אני יודעת מה שזה תו... תו ירוק אומר כאילו שאין לך קורונה. תו סגול, יש לי קורונה? תו סגול זה אחד שיש לך... אבל אתה יכול לקבל קורונה עם תו ירוק, אז יש... אבל אם יש לי סגול, זאת אומרת שיש לי קורונה? אין סגול לאנשים. אז למה יש תו סגול? אני לא יודעת. אני אבדוק את זה. אוקיי, אתה יכול להסביר לי? תו סגול זה לעסקים, אמרו לי שזה לעסקים, כאילו, שצריך ללמוד אחד מהשני, שבעה אנשים בחנות, משמור על מרחק, כמובן, זה דברים אחרים. תו ירוק זה באמת אם אדם הוא מחוסן או מחלים או... אבל אתה יכול לקבל קורונה אם אתה מחוסן. כן, מה לעשות? אז כל אחד יכול לקבל קורונה. אז אין הבדל. אז זה כאילו הכל אותו דבר, בוא נמשיך כרגיל, אתה אומר. לא הרגיל, כי זה מזקן, אבל... to wear a mask. בתו סגול צריך מסכה. לשטוף ידיים. לשטוף ידיים. סליחה, אדוני, תן לי שנייה את מסכה. אני מבולבל. מה שמך? צחי. צחי, מה ההבדל בין תו ירוק לתו סגול? לא יודע. אתה לא יודע, אתה חי פה, מה אתה לא יודע? אה? יש תו ירוק, יש תו סגול. אבל אני לא יודע מה ההבדל, אני תו ירוק. אז מה זה תו סגול? אין לי מושג. אז מה זה תו ירוק? תו ירוק אומר שאתה צריך להיות מחוסן או בדיקה. או מחלים. מחלים. בסגול? אין לי מושג. הוא מותח להיות עם הכל? לא יודע, אין לי, לא יודע מה זה סגול. אם אני חולה קורונה, בתו סגול אני יכול להיכנס? לא יודע. לא, כי אני באתי פה, אבל אני לא יודע אם אתה להיכנס פה או לא, כי אני לא יודע מה המצב. אני לא יודע. אל תפחד, אני לא מדביק אותך, אני, לא. זה פנימי. לא, אתה בלי מסכה. כן, אבל... אבל זה... תשאל אותה, היא יודעת. אני אשאל אותה. היא לא יודעת, היא יודעת. את יודעת? מה ההבדל בין תו סגול לתו ירוק? תו ירוק זה של המתחסנים. תו סגול? זה לא קשור. רגע, אז מה זה תו שמח? תו שמח זה של האירועים, זה אני יודע. מה זה אירועים? מה זה אומר? לא צריך להתחסן? צריך להתחסן, צריך בדיקות. אז זה כמו תו ירוק. לא, אבל שם מותר הרבה יותר אנשים. בתו ירוק מותר עד כמה? אני חושב 20, 50, לא יודע. ובשמח עד כמה? 500. זה פיק הרבה. וסגול מותר כמה שרוצים. לא יודע מה זה סגול. באמת שאני לא יודע מה זה סגול. הבנתי. אתה יודע מה זה סגול? אני יודע. לא, אני שואל, אני בא לשאול אותה, אבל אם אני יודע. מישהו ידע? לא, לא יודעים, לא יודעים. בלבול. אתם עושים ביניכם, כשאתה בא הביתה, אתה בודק תו ירוק עם אשתך? לא. כלום, אתם חופשי? רק תעודת כשרות.
אתם עושים, אתם מתחבקים, מתנשקים, הכל חופשי בבית? כן. לא מפחדים? לא. באמת? כן. הבת וזה, נשיקות, הכל? כמו פעם? הכל טוב. לא שומרים מרחק? לא. בלילה ישנה עם מסכה? לא. לא ישנים בלילה עם מסכה? לא. אתה ישן בלילה עם מסכה? לא. אתה יודעת כמה אנשים ישנים מסכה בלילה? לא, לא. בוא לא נגזים. מי אמר להגזים? מי אמר? למה זה להגזים? עשית את הבוסטר? עשיתי את בוסטר. סליחה, סיפור אמיתי ואני לא משקר? היום קניתי בוסטר. וואלה. לבן שלי, קניתי לו בוסטר. כמה ילדים יש כבר? 400. כמה? קניתי להם בוסטר עכשיו, באמת. כמה ילדים יש לך כבר? 6 נכון לרגע זה. יפה, שיהיו בוסטר. ראיתי להם בוסטר, אתה עשית בוסטר היום? כן. זה לפי התו הסגול או לפי התו הירוק? עוד פעם אתה עם התו הסגול או הירוק, אני לא יודע מה זה תו הסגול, אני תו ירוק. סגול זה לעסקים. סגול זה עסקים. יש לך עסקים? לא. אתה לא צריך תו סגול. יש לך עסקים? לא, סחירה. כן, אז תו ירוק. תו ירוק? כן. לא, תו סגול. את שומרת מרחק? לא. אתם עושים מה שבא לכם. לא, אני רואה במשפחה, אבל אתם מתחבקים, ראיתי אתכם מתחבקים. מה, אם לא אנחנו בינינו, אז מה? מה שמך? שמי בני כהנר. בני כהנה? כהנר. כהנר. אני מכיר את הבת שלך. נכון, בת שלי. איך היא דומה לך? רואים, עבודת יד. ממש, יפה כמוך. בני, שאלה קטנה, אני יכול לשאול אותך שאלה? כן. מה ההבדל בין תו ירוק לתו סגול? אין לי מושג. אתה חי בארץ, מה זה אין לך מושג? אתה לא שומע חדשות? לא, אני אגיד לך למה זה פחות מעניין אותי. א', אני מחוסן 3 פעמים, אני תמיד שומר על... עשית את הבוסטר? כן. אני היום קניתי... קניתי היום בוסטר. היום קניתי בוסטר לבן שלי. כן, עשית בוסטר. אז כסבא יש לי כמה בוסטרים, עשיתי עוד אחד ליד שיהיה... סבא, אתה נראה ילד. תודה רבה. אין לך מה עוד ממך. ילד נצחי. אתה נצחי. אז אתה אומר שתו ירוק, אתה בסוגר. לא, אני אגיד לך. אני בכל מקרה לא השקעתי מאמצים לדעת מה זה תו ירוק או תו סגול, כי בכל מקרה אני אקפיד על ההוראות, גם אם זה סגול או גם אם זה ירוק. אני יודע שסגול אולי יותר לאירועים, למקומות של 400 ו-500 איש. תו שמח, אתה מבלבל בין תו שמח לתו סגול. אגב, יש שמח. תו שמח, אתה לא יודע. אתה רואה עכשיו לשם. תו שמח זה לאירועים, תוציא החוץ. עכשיו, מה ההבדל בין תו סגול לתו ירוק? לדעתי, זה רק כמות האנשים. אם אני... זה מה שעולה לי בראש. כמה מותר בסגול? כמה מותר בסגול? אז זהו, אני לא יודע אם ירוק או סגול, עכשיו אל תחשיל אותי. לא, לא מחשיל, אני גם לא יודע, אני שואל אותך לשאול. ירוק או סגול זה הרבה, וירוק זה מעט, אבל אחד מהם. אחד זה הרבה, אחד זה מעט. אולי. אולי. לדעתי. אתם שומרים בבית על כל הכללים? שומרים בבית על כל הכללים. בטוח? בטוח. עם ילדים, עם אשתך, כלום, אתה לא... זה לא אשתי. כבר? זו עולייה מהממת. אתה כבר ב... אתה יודע מזה. לא, אני, אשתי זה החיים שלי. אז אשתך, אתה ביחסים קרובים עם הקורונה? אנחנו שומרים מה שצריך, יש לנו נכדות קטנות. ישנים מסכה בלילה? לא, לא ישנים מסכה בלילה, דדי. למה לא? דדי, איזה נשרב, נו, ב... אתה יודע שזה... אתה ישנים מסכה? ברור. די, נו. מה, אתה יודע כמה זה... בלילה הכי מסוכן. תיזהר, אני מכיר את אשתך, אני אשאל אותה, אל תתחיל איתי. לא, תקשיב, יש איזה עניין של שמור עם הילדים וזה, הם באים מכל מיני כל... הילדים הכי מדבקים. אני קפסולה שלי ושל אשתי. אני זקן. נכדים באים אליך? שהנכדים באים, אנחנו... משוק אותם, מחבק אותם? אנחנו, כן, אנחנו שומרים. איך שומרים? אתה משוק מחבק אותם, לא שומר. אנחנו כולנו עם בוסטר שלישי, בסדר? ילדים, לא עם בוסטר, הם לא התחסנו בכלל. וגם איראן עשתה לנו סרולוגי. ילדים, נכדים. גם לנו. והכל בסדר. סרולוגי, כן, יש לנו את הבדיקות ה... כשנכד בא, אתה משוק מחבק אותו כרגיל, כאילו כלום. כאילו כלום. בוא נעשה, אתה לא נורמלי. כן, אני לא נורמלי. אתה לא רואה בן אדם לא נורמלי, אתה. אני אומר לך בצחוק, אני גם מחבק את הילדים שלי ומנשק אותם, וגם את אשתי, וישן לי מסכה. בכל זאת אנחנו פה צריכים להיות מכובדים לציבור. אני אוהב אותך, אתה יכול להעביר פרסומות? חבר'ה, פרסומות. הייתי מת שיהיה לכם כזה סבא צעיר ויפה, נכון? אחד כזה בעולם, פרסומות. חזרנו מהפרסומות, ארוכן הערוץ 20 משאלה, אנחנו עם העם, לא עם הפרשנים של העם, העם יודע, דברו איתו, כל התשובות נמצאות כאן בקניון די סיטי, מה שלומך? מצוין מעולה. שלומך בישראל. רפאל. יפה לג'ינג'י. הג'ינג'י. יפה לצדיק, אתה מחורי נחמד. אני אסתם מבולבל, אתה עושה לי סדר, מה ההבדל בין תו סגול לתו ירוק? תו סגול זה פשוט תכנס עם מסכה, שמור על כל מיני תנאים, תו סגול אם אני לא טועה, או מבולבל גם כן. לפי דעתי אתה צריך להראות בטלפון שאתה מחוסן. תו סגול? לא הסגול, הסגול זה ירוק. סגול רק מסכה ותעשה מה שבא לך. וירוק רק עם... ירוק עם הציג שמחוסן ומחלים וזה הכל. אז ירוק. אז מה זה תו שמח? לא יודע. אירועים. משהו לאירועים, נכון. אירועים תו שמח, כמה מותר בתו שמח עד איזה מספר? 100 איש. אירוע קטן.
וכמה פתוח? לא יודע. וסגול זה לעסקים, וירוק זה כאילו עם כל המחוסנים או המחלימים? כאלה נראה לי, כן. אתה ירוק או צו סגול? אני ירוק. כן. ובכל מקום שאני נכנס... ירוק. כן. אתה שומר על כל הכללים וזה? משתדל. מה זה אומר משתדל? מקום סגור, שם מסכות. מה שמך יקירי? יעקב. יעקב הצדיק, מה אתה אומר? מה ההבדל בין תו ירוק לתו סגול? תו ירוק אתה חופשי ללכת איפה שאתה רוצה. סגול? וסגול אתה מוגבל. אז ובלי תו בכלל? בלי תו בכלל, שלא נדע, זה רוצח. אז רוצח בלי תו בכלל, סגול מוגבל, ירוק פתוח. ירוק פתוח. ושמח, תו שמח? תו שמח זה... אתה חופשי להיכנס בכל מקום. אמרת, זה התו ירוק. אירועים. לא, אמרת תו ירוק חופשי, אתה מבלבל אותי עכשיו. תו שמח זה באירועים, אתה יכול להיכנס חופשי. אוקיי, אז תו שמח זה אירועים. תו ירוק יכול להיכנס... אם אני בתו ירוק, אני יכול להגיע לאירועים? עם תו ירוק אני יכול להגיע באירועים. אבל עם מסכה. אמרת, תו שמח זה אירועים. תשמע, קו ירוק זה קו ירוק, אתה חופשי. אדום זה אתה לא הולך באף מקום, אתה... לא, אין אדום. לא, אין אדום, יש סגול, יש ירוק ושמח. שמח זה אירועים. אוקיי, אז אני עכשיו הולך עם תו ירוק, אני יכול להיכנס לאירועים? עם תו ירוק אני יכול להיכנס באירועים. אז עם תו שמח אני יכול להיכנס לאירועים? גם. אז מה ההבדל? אין הבדל. אז למה אומרים פה תו שמח, תו ירוק? תו שמח זה... אתה צריך להציג את זה. אבל בירוק לא מציגים? גם מציגים, אז אבל... אז אין הבדל. אני חושב אין הבדל. אז תו שמח זה אותו דבר, ירוק לא מציג. אין. וסגול לא צריך להציג? סגול זה מוגבל כאילו, סגול... מה זה מוגבל? מה מותר בסגול? חייב ללכת עם מסכה. רק מסכה? כן. וירוק, מסכה ותו. ותו סגול, אתה לא יכול להיות עם הרבה אנשים, אתה יכול רק עם המשפחה. רק משפחה תו סגול. אם אני בבית, אני צריך תו סגול, בחוץ תו ירוק. בבית אני לא צריך בכלל, זה סגול. מה, בלי שום תו? בבית, אני לא שם, אתה יכולים לו. לא? מסכה, בטח שלא. בבית כולם מחוסנים. עם אורחים ושכנים? ילדים ממש חושבים פעמיים אם לבוא או לא לבוא. האם בא בן אדם שכן, דופק בדלת, ולך חלב, כוס מים? אני פותח לו דלת. עם מסכה? עם מסכה, חבר. בבקשה, אתה כן שם. כן, כי זה בן אדם זר. אבל בתוך הבית לא שם? בתוך הבית. שלך אתה רגיל, חופשי? כן. לא מסכות? בלילה ישנים מסכות? בלי מסכות. בלי מסכות? כן. יש לך תו ירוק לאשתך? כן, שני... אז אפשר, אז בסדר. אני מדבר על זוגות שאין להם תו ירוק, הם שונים מסכה. זוגות שאין להם את החיסון, שונים מסכה בלילה. מישהו אין לו חיסון, הוא לא יכול לישון ביחד. לא, זהו, אבל היא כבר יצאה שאין מיטה. אבל זה בית זה אחד, זה... אני קובע, מה זאת אומרת? אנחנו שנינו מתחסנים, מה? לא, אבל אם שניים לא התחסנו בבית, צריכים מסכה לישון ביחד. לא. זה לא. אתה רוצה שני אנשים שלא התחסנו יהיו ביחד במסכה? מה זה מצחיק? זה רציני. מה זה, עודד, מה אתה רוצה להכשיל אותי? לא, אני אומר לך ברצינות, אנשים שלא התחסנו, יכולים הבית להיות במסכה? גם לא התחסנו, גם בלי מסכה. כי אם לא חולים, בשביל מה צריך מסכה? הם לא חולים, אבל הם לא התחסנו. הוא עם אשתו, היא לא חוסנת, היא חזרה מהעבודה, הוא יהיה איתה בלי מסכה? קודם כל אנחנו לא עובדים, שנינו אנחנו פנסיונרים. אתה היה באופק פלילי, אבל אנשים שעובדים. שעובדים זה כבר שאלה אחרת. זהו, אני דיברתי על זוג שעובד ואין לו תו ירוק, הוא ישן עם מסכה בלילה? רצוי לישון עם מסכה. זה מה שאני חשבתי. רצוי. אבל מי יעשה מסכה בלילה בשינה? מה זה אומר? לא, רק פה. אתה נושם, זה לא? עוד עד, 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 זה שאלה מכשילה. אני לא חושב שבן אדם יושן עם מסכה בבית. אז הוא ידבק מאשתו. זה כבר בעיה שלהם, לא שלי. הם צריכים לדאוג על הבריאות שלהם. טוב, מה זה בעיה שלכם? כל ישראל אחים זה לזה, מה זה? אנחנו צריכים לדאוג לכולם. תשמע, יש מיליון אנשים לא מחוסנים. כי ישנו בלי מסכה בלילה. כי הם לא מאמינים בחיסונים, לא מאמינים. הם כל שכן צריכים לישון עם מסכה וללכת לבית מסכות, כי אני אומר לך, אנשים מזלזלים גם בתוך הבית, וגם בתוך הבית זה מתפרץ. זה כבר סיפור אחר, זה... למה סיפור אחר? זה אותה התפרצות, אותה קורונה. כל אחד עם המחשבה שלו, יש בן אדם שחושב ככה, יש בן אדם חושב ככה. בגלל זה לא ככה סיכון, אני יודע מה אתה חושב, אני במסכה. לא, אני יכול לדבר איתך 24 שעות, אני לא יכול לשכנע אותך, כי אני יודע מה זה בריאות. בינתיים תשים מסכה. אני כבר על הבריאות. אומרים לך, תתחסן, תתחסן. אני כבר התחסנתי פעם שלישית. כן, בוסטר? כן.
כל הכבוד. כי אנחנו אחרונים, אנחנו חייבים. אז אתה יכול כבר בלי מסכה להיות בבית חופשי? אני בלי מסכה יכול להיות בבית. איזה כיף לך. אז מי שלא עשה חיסון שלישי שיהיה מסכה, עד שהוא מתחסן, אתה אומר, אחרי שהוא מתחסן, תו ירוק. אני מאוד ממליץ שכל בן אדם שיכול להתחסן ואין לו בעיות נפשיות, הוא חייב להתחסן. ואז הוא כבר יכול להוריד את המסכה, כמו שפעת. ואז בבית הוא חופשי. בטח. ילדים, נשיקות, חיבוקים, אשתו, הכל. תשמע, לא כמו שהיה פעם, זה הקורונה הזאת, היא לא יעזב אותנו הרבה שנים. אז מה עושים? אז מה, אני אשתי וכמורה אהבת אותי, מה אני יכול לשנות עכשיו ש... בכל זאת, יש לנו קורונה וזה, מה, איך זה קורה עכשיו? כי אתה ואשתך מאוד חכמים שתתחסנו. אבל אם תחסנו חולים ככה חופשי כרגיל הכל כמו שפעם. אבל בבית כן. ואם אנחנו רוצים בבית מלון? אם אני יושב בבית מלון, אני הולך עם מסכה. ואז בתוך החדר של המלון גם עם מסכה, או בחדר כבר אפשר? בחדר בלי מסכה. אוקיי, אז אני אעביר את זה הלאה. אני אדבר איתם, כי אנשים מבולבלים. אתה דיברת, הסברת את זה מאוד יפה, ואנשים מאוד מבלבלים. הרבה אנשים חושבים כמוני, והרבה אנשים בכלל לא חושבים. אתה צודק. אם אתה אומר לבן אדם, תשים מסכה, אתה נמצא במעלית, והוא לא שם. הוא מאיים עליך עם העיניים שלו, כאילו אם אתה תמשיך, אני אבוא אליך, אני אבוא אליך. והיו קטעים כאלה, וגם אני נמנע. אם בן אדם עושה דבר כזה שאני, מה אכפת לך, אני לא נכנס איתו במעלית. אני גם לא. אפילו אני מחוסר. אתמול הייתה הצגה עם אבי קושניר כמה ימים, מישהי בקהל בי מסכה, הוא עוצר את ההצגה. כל הכבוד לו, אשרב. אני מכיר אותו, חבר שלי. כן, קושניר הוא בן אדם חכם. עוצר את ההצגה, בגלל שהייתה בלי מסכה אחד. הציעו אותו מהקהל. אתה יודע מה, הוא חושב על עם ישראל. קודם הבריאות. קודם כל בריאות. אכפת לנו מה יגידו. אם אני בסדר, אני רוצה גם אתה תהיה בסדר, אתה מבין? איך אמרת שקוראים לך? זה הדדי, איך? איך אמרת שקוראים לך? יעקב. יעקב, אתה שמחת אותי, דיברת כל כך יפה. ועם ישראל, אני מכיר אותך מאז היית ילד קטן. כן, איפה? בטלוויזיה. יעקב, אתה לא השתנית אבל מאז, אתה יודע? אני לא השתניתי ולא השתנית. אדם טוב, משפיע על עם ישראל. אלוהים ייתן לך בריאות. אמן, אמן. אתה ואשתך חזרתם בתשובה. וכן למור. מה שעשיתם, נהנתם מהחיים, עכשיו אתם הולכים על הדרך הנכונה. הקדוש ברוך הוא ייתן לכם רפואה שלמה ואריכות ימים כל המשפחה. אני מכיר אתכם, אפילו הייתם ילדים קטנים. יעקב, אני יכול לחבק אותך, יעקב? אני לא חולה. אשריך, אבא, אשריך. אלוהים ייתן לך בריאות. תודה רבה, יעקב, איזה כיף. מה שמך בישראל? שמי אבי. אבי, שאלה קטנה, אתה יודע מה ההבדל בין תו ירוק לתו סגול? כן, אני דווקא, אני אחראי בבית כנסת. אז בבקשה, תסביר לי. תו סגול מותר להיכנס רק עם מסכה, וכל אחד יכול להיכנס. תו ירוק, כל אחד, רק אנשים עם מחלימים, בדיקה או חיסונים. עדיף תו סגול, זה פחות מחמיר. פחות מחמיר, אבל יותר בריא תו ירוק. ומה עם תו שמח? אני לא יודע מה זה, זה חתונות, לא יודע. הכי טוב תו ירוק, אתה אומר. אתה ירוק או סגול? אתה תו ירוק. אשתך גם סגול ירוק? ירוק, אשתי גם כולם. כולם ירוק, כן. טוב, אני הולך על הירוק. בוא, עכשיו אני אעביר את הפרס... לתוצאות. מעברון, יש מעברון תוצאות. תגיד מעברון תוצאות. זה לא עבדתי, מה זה? אנחנו מעבירים לתוצאות עכשיו, תגיד נעבור לתוצאות. מעבר תוצאות. זה הכל, יפה מאוד, זה מאוד יפה. תוצאות וחוזרים, כל טוב. יפה מאוד. אתם איתנו, ערוץ 20, משאל עם, אנחנו עם העם. ויש תוצאות, אבל את האמת, מה זה תוצאות? ראיתם לבד, לא צריך תוצאות. אף אחד אין לו מושג. מה זה תו שמח, מה זה תו סגול, מה זה תו ירוק. אולי אחד מתוך איזה באמת רבים ששאלנו, הצליח איכשהו להסביר לנו בייחוד האחרון מה ההבדל בין תו ירוק לתו סגול, אבל רוב האנשים מאוד מבולבלים, לא יודעים בדיוק מה החוקים של ירוק, מה החוקים של סגול, מה החוקים של תו שמח. יש איזה סלט אחד גדול עם כל התווים האלה. זה מצחיק, זה משעשע, אבל דבר אחד אפשר להבין, בלי לקבל תוצאות מדויקות, שאנשים מבולבלים, אין להם באמת מושג מה החוקים המדויקים, כמה צריך לעשות, כמה מותר, כמה אסור, מה בדיוק צריך להביא, איפה מקילים, איפה מקשים. הבלגן חוגג, אבל עם ישראל שמח, עושה מה שאומרים לו. ובוא נקווה שמפה, עם כל הבלבול, בסוף נצא מהקורונה. להתראות, ניפגש במשאל עם חדש. ביי בינתיים.